הרבה פעמים, אבל אני תרדה של האדם, לא, עדיין שיש פעמים שגם שהוא לא יכול לעשות כלום, ובאמת צריך, הוא לא מצליח כאילו לקבל את המציאות איך שהיא, אבל הרבה פעמים התרדה של האדם, שהוא לא יודע מה שהם מצפים ממנו, אם השם רוצים ממנו, השתדלו אותו, לא. אין לו אפילו כבר בעיה, לא משנה לו מה, אם לקבל את המציאות, או שלפעמים הוא, אולי השם רוצים ממני שאני אעשה פה משהו, וזה התרדה של האדם. כן, זה נכון. באמת, אצל צדיקים מאוד גדולים, הם ידעו לבטל גם את זה. אז אנחנו עדיין לא במדרגה, ודאי שאנחנו במדרגה. לא, אני, כאילו... מאיך הם ידעו לבטל את זה? הם ידעו מה שהם רוצה? גם אם לא ידעו, גם אם לא ידעו, גם אם לא היו מוטרדים. למה? זה מה שרבנו מרמז. הייתי, והיה מנהגי להשליך את כל מעשיי וכל מחשבותיי על הקדוש ברוך הוא, ואחר כך לא הייתי מוטרד כלל וכלל. מה שיהיה לי. זה עוד איזה, גם בזה, גם ברוחניות. ואם הוא לא עמד בה... זה לא פשוט להגיע לזה, כן? זה לא פשוט להגיע לזה. כי באיזשהו מקום... לא, כאילו איך זה עזר להם? אני אמרה... הבירור בנקודה הזאת, שהצדיק מזהה בתוך הנשמה שלו, בתוך הפנימיות שלו, שבאמת הוא רוצה לעשות את רצון השם. אין לו פה... הוא בכלל... ואם יש לו ספק, מיד אומר לקדוש ברוך הוא. אתה יודע, מה אני רוצה עכשיו? אני רוצה שטות, אני רוצה עבר? בוודאי שאני... אני מוכן עכשיו למות בשבילך, אני מוכן למסור את הנפש בכל דרך שאתה רוצה, רק בשבילך. ברגע שהוא יודע את זה, ומגלה את דעתו, והיום הוא כבר, אחר כך הוא כבר לא מוטרד, מה יהיה? אבל אני אגיד לו, ידעת, רבן אומר בתורה א', שיצרה בא במצוות. אז למי הוא בא במצוות? לאדם שרוצה לעשות מצוות, רק הוא בא לו עם עבירה בדרך מצווה. למה הוא בא במצווה? כי האדם הזה רוצה לעשות מצוות. אם ברגע שאדם מתבלבל בנקודה הזאת, הצדיקים ברגע שהם מתבלבלים, זה הבחינה של התם. מה הוא עושה? את הבלבול הזה הופך לתפילה. הוא מספר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני מבולבל. אני לא יודע אם אתה רוצה א', אני לא יודע אם אתה רוצה ב'. מה אני רוצה? אני רוצה לעשות את רצונך. ולא יהיה תרוי. לא אכפת לו, אם הוא יתפלל, ובאמת שאצלו... וזה הביטחון, זה המדרגה הרביעית. שברגע שהוא התפלל וגילה את דעתו, והוא יודע שבפנימיות הנשמה שלו, והוא מגלה את זה, זה רצון השם, הוא כבר לא מוטרד. ויש שיחה, אני זוכר ששמעתי את זה לפני הרבה שנים בברסלב, זה כתוב באיזשהו מקור, ולא לא רבנו ולא רבי נתן, זה אחד התלמידים המאוחרים, שאמר, למה כשאדם מתפלל שלא יהיה מוטרד, מכיוון שברגע שהוא התפלל על הדבר, התפילה עצמה מגלה שהוא באמת רוצה לעשות רצון השם, מוציאה את זה מן הכוח אל הפועל, ואחר כך מה שלא יהיה, זה בדיוק מה שהשם רוצה. זה גם, הנקודה זה גם להבין איזושהי נקודה עמוקה בעניין התפילה. בהרבה מקומות של ספקות, במקומות שאנחנו לא יודעים בדיוק איפה האמת, באותו רגע שאנחנו מתפללים, באותו רגע זה מגלה שאנחנו נמצאים בנקודת האמת. ברוחניות, התפילה עצמה מגלה שזה האמת. באיזה עניין, שבוע שעבר דיברנו על זה בהקשר אחר, זה שיש הרבה ספקות בעניין ירידה. עניין? שאדם נמצא בירידה רוחנית, והוא מגיע למקום לא טוב. מגיע למקום לא טוב. אז עכשיו יש לו ספק, רגע, זה אונס. שאלתי שכתוב בספרים שיש כאלה ירידות שהם אונס. זה רצון, אני אשם בזה. אולי לא אני אשם בזה, אולי חבר שלי אשם בזה, לא יודע. הוא מתחיל להתבלבל בזה. באותו רגע שאדם נמצא בירידה, והוא צועק לחדוש ברוך, אני לא רוצה את הירידה. אני רוצה באמת להתקרב אליך ולעשות את רצונך. באותו רגע שהוא אמר את הדיבורים האלה, אומר רבי צדוק, זה שדיברת את הדיבורים האלה, זה מגלה שהמצב שלך זה אונס, וזה רצון השם. זה עצמו. התפילה תמיד מוציאה את הדברים מן הכוח אל הפועל לצד הקדושה. איפה שאדם נמצא? עכשיו אתה מעולה, אתה לא יודע, א' אמת, ב' אמת, תדבר על זה, שזה הכוח של התם. הכוח של התם היה שאת כל הבלבולים שהחכם נכנס, התם ידע להפוך את הכל לתפילה, והתפילה תמיד הייתה מבררת את זה לצד הקדושה. וזה באמת, זה ההצעה בעולם הזה. כי העולם הזה כל הזמן מבלבל. והבן אומר, אפילו צדיקים יכולים להתבלבל, בגלל הקליפות, יש כאלה, בכלל בדור שלנו, זה רוחות שדים ולילים, הכל מסתובב פה. באמת, בגלל התאומה, זה הכל. ואי אפשר לפלס את הדרך רק על ידי הדיבורים עם השם. להתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה עצמו מברר את האמת.